אנחנו ממשיכים להתכונן לאשור וממשיכים להכין את הנבואות על ימי על חזקיהו, על תחילת ימי חזקיהו. והנביא מבשר, נתחיל עוד פעם מתחילת פרק כ"ט פסוק א'. רגע, צריך את זה? שלום, אוקיי. יותר נוח לי ככה. אוקיי. הוי אריאל אריאל, פרק כ"ט פסוק א'. הוי אריאל אריאל, קריית חנה דוד. ספו שנה על שנה חיים ינקופו. חגים ינקופו, סליחה. והציקותי לאריאל, והייתה תענייה וענייה, והייתה לי כאריאל. וחניתי חדור עלייך, וצרתי עלייך מוצב, וקימותי עלייך מצורות. ושפלת מארץ תדבר, ומאפר תשח אמרתך. והיה כאוב מארץ קולך, ומאפר אמרתך תצפצף. והיה כאבוק דק, כאבק דק, המון זרייך, וכמוץ עובר המון עריצים. והיה לפתע פתאום. מאם אדוני צבאות תיפקד, ברם וברש וקול גדול, סופה ושערה, ולאו אש אוכלה. והיה כחלום חזון לילה, המון כל הגויים הצובעים על אריאל, וכל צובע ומצודתיו המציקים לה. והיה כאשר יחלום הרעב, והנה אוכל והקיץ, וריקה נפשו, וכאשר יחלום הצמא, והנה שותה, והקיץ, והנה עייף, ונפשו שוקקה. כן יהיה המון כל הגויים הצובעים על הר ציון. כלומר, ישעיהו מסרטט מה הולך להיות. אנחנו כבר דיברנו על זה הרבה מאוד פעמים. אחד, הולך להיות קשה מאוד. ממלכת יהודה הולכת להישטף, ממלכת יהודה הולכת להיכבש, ממלכת יהודה הולך להיות שפלה, אני מפסוק ד', מאפר תשח אמרתך, כאב דק המון זרי, חמוץ עובר המון עריצים, היא תיפקד ברם וברש וקול גדול, סופה ושרה ולאו אש אוכלה. הולך להיות קשה מאוד. למה? ישעיהו כבר לא מפענח. אתם רוצים לדעת למה? תחזרו לימי אחז, תחזרו לימי, בעיקר אחז, כן? כלומר, תשאלו לאן הגעתם, תשאלו מה קורה עם ממלכת יהודה, ולכן הדברים הם מאוד מאוד קשים, ומאוד מאוד עוצמתיים. אבל ישעיהו כבר לא ניגש, הנושא הוא למה, הוא לא רלוונטי כבר. עברנו את הנבואות האלה. ישעיהו מבשר בשורות קשות ביותר, בניגוד לנביאים, כפי שאמרנו, אמרו שהכל בסדר, להפך ועוד כן וכן. מצד שני, ישעיהו מבשר על הולכת להיות ישועה ברמה של מהלילה עד הבוקר. כן, עוד פעם, נקרא את, את שני הפסוקים האחרונים שקראנו, פסוק ז' וח'. והיה כחלום חזון לילה, המון כל הגויים הצובעים על אריאל, וכל צובע ומצודתה והמציקים לה. והיה כאשר יחלום הרעב, והנה אוכל, והקיץ וריקה נפשו. כלומר, הוא בטוח שהוא הולך לאכול, והוא קם. וכאשר יחלום הצמא, והנה שותה, והקיץ, והנה עייף ונפשו שוקקה. כן יהיה המון כל הגויים הצובעים על הר ציון. כלומר, מי שרוצה להיות נאמן לישעיהו, הוא צריך להבין שהוא חלק מטלטלה כפולה. אחת, קיצוני לצד אחד, מצוקה נוראה, כיבוש נורא, שטיפה נוראה של מלך אשור לממלכת יהודה, ומצד השני, הישועה ככה, מלילה עד הבוקר. כלומר, מה שאנחנו יודעים לימים, שזה מפלת סנחריב. זה מה יש. האם הולכים איתו? בואו נראה. התמהמהו ותמהו, השתעשעו ושואו, שחררו ולא יין, נאו ולא שחר. כי נסך עליכם אדוני רוח תרדמה, ויעצם את עיניכם, את הנביאים, ואת ראשיכם אחוזים כיסא. כלומר, ישעיהו אחרי שאומר מה הולך להיות, מסתכל על העם. מי שומע לו? ומה הפרשנות שלו למה שקורה? יש רוח תרדמה, עצימת עיניים, גם את הנביאים, כלומר נביאי השקר, גם ראשיכי אחוזים כיסא. שהיה אומר, ותהי לכם חזות הכל כדברי הספר החתום, אשר ייתנו אותו אל ידי הספר, למור קרנה את זה. ואמר לו, אוכל כי חתום הוא. וניתן הספר על אשר לא ידע ספר למור קרנה זה. ואמר, לא ידעתי ספר. כלומר, זאת
מול הבשורה האלוהית הגדולה שהקדוש ברוך הוא גלה את אוזני ישעיהו, עומדת נבואה אחרת של נביאי שקר, עומדים החכמים שצופים מהלך אחר לגמרי, וישעיהו אומר, אתם מקבלים, אתם לא יודעים לקרוא. אתם מקבלים ספר חתום, דימוי מאוד יפה, כן? כלומר, ניתן לכם חזות הכל כדברי ספר החתום, שנותנים אותו למישהו קרן הזה ואומר, לא יודע לקרוא, ואתם בדיוק כזה, אתם לא יודעים לקרוא לא את דבר השם, לא את המציאות, לא את מה שהולך לקרוא, להתרחש וכדומה. כלומר, אנחנו שמים לב שישעיהו לא מצליח, לא מצליח לחולל את האימה והפחד מצד אחד מפני העלייה האשורית, ולא מצליח מצד שני לחולל את האמונה במהפך המיידי של הישועה והגאולה. והוא נמצא, כמו שכל נביאי האמת שאנחנו מכירים נמצאים, באימות מול אלטרנטיבה, מול נביאים אחרים, מול חכמים אחרים, שהם טוענים דברים אחרים לגמרי, וישעיהו אומר, לא, זה רוח תרדמה, זה עצימת עיניים, זה כביכול, אתם שמים כסות על העיניים, כסות על הראש. וזה, כפי שאני אומר, מישעיהו עולה שבינתיים הוא לא מצליח לחולל את המהפכה. אבל יותר מזה, הבעיה של התקופה, ואנחנו כבר נמצאים בראשית ימי חזקיהו, מיד תראו, הבעיה של התקופה היא לא רק שיש להם הערכה פוליטית אחרת, שיש להם הערכה ביטחונית אחרת, שיש להם תוכניות אחרות וכדומה, אלא, כפי שאנחנו מכירים כבר מפרק א', יש להם גם תפיסה דתית אחרת. מהי התפיסה הדתית של ממלכת חזקיהו, של חזקיהו וממלכתו ביחס לעצמם? האם הם עובדי השם או לא עובדי השם? עובדי השם לגמרי, איך אני יודע את זה? בעיקר לאור פרק א', בראש ובראשונה. כן, פרק א', אם אני אומר, חודשכם ומועדכם שנאה נפשי, למה לירוב זבחכם? כי תבואו לראות פניי, מי ביקש את בידכם רמוס חצריי? פירושה של דבר שהם, תנסו עכשיו לקרוא את הסיפור הזה בעיניים שלהם, הם מביאים קורבנות, הם מתפללים, הם זה וכדומה. כלומר, ישעיהו גם טוען שכל התפיסה הדתית שלהם מעוותת. מזה אני יכול ללמוד, מיד נראה, מזה אני יכול ללמוד שבעיניהם התפיסה הדתית של ישעיהו מעוותת. ובעיני התודעה העצמית שלהם, של מי שהוא פונה אליהם, הם בסדר גמור. עכשיו שימו לב, ויאמר אדוני, יען כי ניגש העם הזה, בפיו ובשפתיו כיבדוני, וליבו ריחק ממני, ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. כלומר, מהו הפענוח האלוהי של המהפכה הדתית שמתרחשת בתחילת ימי חזקיהו, לטענת ישעיהו? אחד בפה, אחד בלב. אחד בפה, אחד בלב. כלומר, או אפשר, כן, כלומר, השינוי, כלומר, אתם צודקים, אין במות, אין קורבנות, ציהרתם את המקדש, החזרתם את העבודה למקדש, הכל באמת מופלא. אבל זה בפיו ובשפתיו כיבדוני. השאלה המרכזית בעבודת השם היא הלב, היא התודעה, היא המקום שאתה נמצא. אם היינו עוצרים לרגע ועכשיו לומדים מוסר, זה באמת המשפט אולי הכי חשוב. לא להיות עובדי השם שהם מכבדים את השם בפה ובשפתיים וליבם רחק מאיתי. וישעיהו אומר, זה בדיוק טענת הקדוש ברוך הוא. טענת הקדוש ברוך הוא, השליחות האלוקית שיש לי לומר לכם היא שגם המהפכה הדתית שלכם היא מהפכה בעייתית מאוד. כי מצד אחד אי אפשר להכחיש, ברוך השם, בפסיב ובשפתיו כיבדוני, בהחלט. תחוללת פה מהפכה דתית. מצד שני, ליבם רחק מאיתי. ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. כלומר, אם לא יראה השם באמת. כי יראה השם בראש ובראשונה נענה לציווי האלוהי. יראה השם בראש ובראשונה עושה את מה שקדוש ברוך הוא אומר שצריך לעשות. ואתם לא שם. ואם כן, וישעיהו ממשיך.
הוי, המעמיקים, אנחנו בקובץ נבואות הוי, אני רק רוצה להזכיר, כן, ראינו שיש פה קובץ נבואות שמתחילות במילה הוי, והתחלנו בכ"ח, הוי יתר את גאות אפרים, עכשיו הוא פונה לאריאל אריאל, לאחר מכן, הוי, המעמיקים מאדוני לסתיר עיצה, והיה במחשך מעשיהם, ויאמרו, מי רואינו ומי יודענו? כלומר, ישעיהו גם מאשים אותם בצביעות נוראה. כהמשך לאותו עניין של הפסוק הקודם. כלומר, אתם עושים כלפי חוץ כך וכך, אבל בפנים הכל בלוף. הפככם, כלומר, מה אתה חושב? שקדוש ברוך הוא לא רואה ללב? הפככם, אם כחומר היוצר יחשב? כי אומר מעשה לעושהו לא עשני, ויצר אמר ליוצרו לא הבין? הלו עוד מעט מזער, ושב לבנון לכרמל, והכרמל ליער יחשב, ושמעו ויום ההוא החרשים דברי ספר, ומאוכל ומחושך עיני עברים תראינה, כלומר יום אחד האמת תתגלה, ויאספו ענבים באדוני שמחה, ואביוני אדם בקדוש ישראל יגילו, כי אפס עריץ וחל הלץ, ונחרטו כל שוק דאבן, מחתיאי אדם בדבר, ולמוכיח בשר יהיה קושון, ויתו ותו צדיק. יום אחד הכל יתגלה. לא רחוק היום. לא רחוק שיתגלה שאתם אנשי שקר, שאתם אנשי צביעות, שאתם חושבים שאתם תעמידו פנים כלפי חוץ, שהכל בסדר, אבל בסופו של דבר, כפי שהלב לא שם, ואתם כאילו אומרים, הקדוש ברוך הוא את זה לא רואה, עוד מעט מזער, כן? כלומר, ולכן זה עוד הוכחה שאנחנו בתחילת ימי חזקיהו. זה לא הולך לקרוא עוד הרבה זמן. עוד מעט זמן. פתאום מתברר מי הם החרשים ישמעו, העברים יראו, הענבים יוסיפו שמחה בשם, וישעיהו פונה עכשיו בפסוקים האחרונים של הנבואה הזאת, לחזק את הקבוצה שלו. לכן כה אמר אדוני אל בית יעקב אשר פדה את אברהם, לא אתה יבוש יעקב, ולא אתה פניו יחברו, כי בראותו ילדיו מעשה ידיו בקרבו יקדישו שמי, והקדישו את קדוש יעקב ואת אלוהי ישראל יעריצו, וידעו תואר רוח בינה, ורוגנים ילמדו לקח. המתנה של ישעיהו, יש לוח זמנים, קצר. עכשיו אנחנו באלמא דשיקרא. אלה מפענחים את זה ככה, אלה מפענחים את זה ככה, אלה הם טוענים שהם עובדי השם, אני נשלחתי על ידי הקדוש ברוך הוא להגיד, אתם לא קוראים נכון את המציאות, אתם לא קוראים נכון את הפרשנות, אתם לא מבינים מה הולכים לקרוא, ואתם לא קוראים נכון את עבודת השם. ועוד מעט מזער יתברר. זה לא ייקח עוד הרבה זמן. הולכים להיות פה אירועים גדולים מאוד, משמעותיים מאוד, מהפכניים מאוד, כפי שאנחנו כבר מדברים כמה שבועות, עליית השיעור. וזה מה שהולך לקרות. השאלה היא כמובן, מי יהיה בקבוצה שתתפקח ותחטוף? כלומר, שבגלל שהיא לא התפקחה, תחטוף, ואז יתברר לה שהיא שגתה לחלוטין? ומי יהיה בקבוצה של ישעיהו, של מעריץ קדוש ישראל, שמקדיש את קדוש ישראל, שנענה לנבואה? אתם יכולים להבין לפחות שמבחינת המפה החברתית בימי ישעיהו, כמו בימי כל הנביאים, הדבקים בנביאים היו מיעוט, והאומה הייתה הגדולה. אוקיי, עכשיו אנחנו מגיעים לעוד... סליחה, אני רוצה להזכיר מה שאני מזכיר כל שיעור. תבינו, שאנחנו לומדים ישעיהו, אנחנו רואים ביקורת עצומה על ימי חזקיהו. ציפיות אדירות, ובינתיים אנחנו רואים ביקורת הן בתחום החברתי, הן בתחום הדתי, מיד אנחנו נראה בתחום המדיני, הפוליטי, זה אולי הפסוק הכי משמעותי. וצריך, בשער תנ"ך, ברמות גבוהות, צריך ליישב את מה שכתוב בישעיהו ובמיכה, עם מה שכתוב במלאכים ודברי הימים. כי כשאתה קורא מלאכים ודברי הימים, אתה מתרשם שחזקיהו עושה הישר בני השם, והוא נענה לכל הייעוד הגדול של המלך המשיח, ואילו כשאתה קורא את... ישעיהו, אתה רואה ביקורת עצומה על הימים האלה, ובעיקר גם הפסוק הבא. נבואה חדשה. הוי בנים סוררים, נאום אדוני, לעשות עצה ולא מיני, ולנסוך מסכה ולא רוחי, למען שפות חטאת על חטאת. נבואה קשה מאוד של ישעיהו
לבנים סוררים שהם עושים עצה ונוסחים מסכה למען שפות חטאת על חטאת. כלומר, כל הנבואה הזאת הולכת להצטרף לעוד נבואה שלילית על התקופה הזאת. מה הם עושים? ההולכים לרדת מצרים ופי לא שאלו, לעוז במעוז פרעה ולחסות בצל מצרים. תסבירו את פסוק ב'. יפה מאוד, יפה מאוד. לכן זה עוד הוכחה שאנחנו בימי חזקיהו. כלומר, בניגוד למה שהקדוש ברוך הוא קורא להם לעשות, תכף נראה מה הקדוש ברוך הוא קורא להם לעשות. עכשיו, זה לא רק בעיות של צדק חברתי, פרק א', זה לא רק בעיות דתיות, זה לא רק בעיות פנימיות, זה לא רק הליכה בכלל וכל הכיוונים הנכונים. עכשיו אנחנו מגיעים, נקרא זה לדבר הגדול באמת, הדבר הגדול אני מכוון להגיד על פני השטח, מפנימיות פני השטח, הנבואה רואה דברים אחרים כדברים גדולים. אבל על פני השטח, אנחנו יודעים, זה אנחנו כן יודעים ממלכים ודברי הימים, אנחנו יודעים את זה, שחזקיהו מנסה לייצב ברית דרומית כנגד אשור. כלומר, אם אבא שלו, אחז, נכנע לאשור, וזה היה נגד דברי הנביא, חזקיהו עושה את ההפך, מנסה להילחם נגד מלך אשור. זה גם, וגם זה, כמו שאנחנו טוענים לאורך כל הלימוד שלנו, נגד רצון השם. עוד מעט נשאל כרגיל, אז מה כן רצון השם? אבל כאן יש נבואה קשה מאוד על העובדה שאתם הולכים לכרות ברית עם מצרים כדי לייצב חזית דרומית בניגוד למהלך האלוהי. ושני דברים בהתליה, כלומר אתה לא יכול לייצב חזית דרומית בלי ברית עם אימפריה מהצד השני, ואתה הולך לייצב, כלומר אתה יורד למצרים כדי לייצב ברית דרומית למלחמה נגד מלך אשור, וזה נגד כל המגמה האלוהית, נגד ההוראה האלוהית, נגד השליחות של הנבואה. כלומר, אתם שמים לב שלאט לאט מצטברים פה דברים קשים מאוד על ימי חזקיהו הצדיק. עוד נדבר על הצדיק. אז אני, אבא נתחיל עוד פעם, פרק למד. הוי בנים סוררים, נאום אדוני. לעשות עצה ולא מיני, ולנסוח מסכה ולא רוחי, למען שפות חטאת על חטאת. ההולכים לרדת מצרים ופי לא שאלו, לעוז במעוז פרעה ולחסות בצל מצרים. והיה לכם מעוז פרעה לבושת וחסות בצל מצרים לכנימה. כלומר, הנביא מבשר להם שכל המהלך הפוליטי הזה יתברר כעורבה פרח. מצרים לא תפעל למענכם, להפך. כי היו בצוען שריו ומלאכיו חנס יגיעו, כלומר ישעיהו פה מלגלג, הם השליחים של המלך הלכו לצוען, הלכו לחנס, כל הוביש על עם לא יועילו למו, לא לעזר ולא להועיל, כי לבושת וגם לחרפה. כל המהלך הפוליטי הזה יתברר ויתגלה כבושת, כחרפה, כטעות קולוסלית. שוב, אני רוצה להסביר לי מה הדבר דומה. אני מדגיש שזה רק היפותזה, זה לא משהו, לא נביא אנוכי ולא נביא אנוכי. זה כאילו יעמוד נביא היום ויגיד לממשלת ישראל, הוי אני שנים על טראמפ, שחושבים שבעזרתו יהיה כל הדברים האלה וכדומה, והיה לכם ההישענות הזאת לבושת ולכלימה וכדומה. אם הנביא היה יגיד את זה היום לעובדי השם, מדבר על זה, לדעתי כולם יעיפו אותו לכל הרוחות. תיאורטית, מה פתאום, תראה, הקדוש ברוך הוא שליח, להעביר את השגרירות לירושלים, לפה, לשם, כל מיני דברים שכאלה. ונביא ניצב ואומר, חבר'ה, זה יתגלה כקריסה מוחלטת. עכשיו, אני מדגיש עוד פעם, אני לא יודע שזה ככה יהיה. כלומר, שאף אחד לא יבין ממני שעכשיו אני יודע להגיד, אני ישעיהו, אולי להפך, אולי זה באמת נכון, אין לי מושג. וזה בדיוק תפקיד הנביא. זה בדיוק תפקיד הנביא. תפקיד הנביא הוא להביא את דבר השם בפני המציאות הזאת ולומר, האם אנחנו קוראים נכון את המציאות ופועלים נכון לאור ההנהגה האלוקית, או שאנחנו בונים את הביטחון שלנו ואת העוצמה שלנו ואת הדת שלנו ואת האמונה שלנו ואת המוסר שלנו ואת כל הדברים האלה על קרעים, קרעים לא נכונים, וזה יתגלה כבושת וכלימה.
עכשיו, אני מדגיש עוד פעם, כדאי שחס וחלילה לא תצא תקלה תחת ידי. אני לא יודע. אני לא יודע, אני רק יודע שכלומד נביא, אני יודע שזה אפשרי. אני יודע שזה אפשרי, כלומר, שבהחלט אפשרי שאנחנו מעריכים מציאות בצורה מסוימת, ובעצם האמת היא שהיא בדיוק הפוכה, גם מבחינה דתית, גם מבחינה מוסרית, גם מבחינת עבודת השם, גם מבחינה מדינית, גם מבחינה ביטחונית, גם מבחינת זה, אלא שהיום אין לנו נביא. כן? לדעבון, מי שרוצה, אני, כשאני מגיע לפסוקים האלה, אני, התפילה שלי על השיב השופטינו כבראשונה, ואצלנו כבתחילה, נעשית הרבה יותר זועקת. הרבה יותר זועקת. כי אני, כשאתה לומד נביא, אתה מתרגל לכך שיכולה להיות הערכה לאורך כל הגזרה שהיא שגויה לגמרי. ויכול להיות שאנחנו שמים את מבטחנו במה שעלול להתגלות כקריסה מוחלטת. ויכול להיות גם להפך. ולכן הצורך בנביא לא כדי להגיד מה יהיה בעתיד, אלא הצורך בנביא קודם כל להסביר מה רצון השם, סליחה, ומהי הפרשנות הנכונה של המציאות שלהם, ומאור זה להשיג את המסקנות. והנביא ניצב בפני, כאן בטוח שהוא ניצב בפני המלך. למה אני יודע שהוא ניצב לפני המלך? כי מי שולח משלחות למצרים? משלחות למצרים לא שולחת אופוזיציה, לא שולחת קבוצה, כן? כלומר, מי ששולח משלחות זה המלך. לא רק שהוא שולח משלחות, אלא הנה זה הפסוק הבא, גם שוחד או פיתוי. מסע בהמות נגב בארץ צרה וצוקה, לביא ולאיש מהם אפה ושרף מעופף, יישאו על כתף הירים חלליהם ועל דבשת גמלים, אוצרותם על עם לא יועילו. כלומר, שולחים למצרים גם כסף, גם פיתוי, גם, כן, כלומר, הנה, כדאי לכם לבוא לעזרתנו, כי אנחנו שולחים לכם אוצרות שתבואו ותהיו איתנו. כלומר, זו המדיניות ממלכתית, להישען על מצרים, להקים ברית נגד אשור, להציל את עם ישראל. יש לה רק בעיה אחת, היא נגד המגמה והתוכנית האלוהית. וישעיהו רואה שיירות של בהמות נגב. אני מזכיר לכם שכבר שקפצנו לפסוק הזה, מסע בהמות נגב, הרי כשלמדנו ספר המסעות, אמרתי, ספר המסעות זה נבואות של מסע. אז לכאורה מסע בהמות נגב גם צריך להיות פה, אבל אל תתבלבלו. המסע בהמות נגב פה, הכוונה היא לא שם של נבואה, כן? אלא המסע שבהמות הנגב סוחבות, כן? אז אם כן, מסע בהמות נגב, בארץ צרה וצוקה, והם הולכים ולוקחים את אוצרותם למצרים, כדי לגייס את מצרים, כדי לקדם את פני אשור, נגד בכלל כל התוכנית האלוהית. ולכן אומר להם ישעיהו, על עם לא יועילו. כל המהלך הזה שגוי. ומצרים, הבל וריק יעזורו. לכן קראתי לזאת רהב, הם שבת. אתה בוא. כותבה על לוח איתם ועל ספר חוקה, ותהי ליום אחרון לעד העולם, כי עם מריהו, בנים כחשים, בנים לא אהבו שמוע תורת אדוני. זאת הבעיה, לא רוצים לשמוע את דברי הנביא, אשר אמרו לרועים, לא תראו, מי זה הרועים במקרה הזה? לא, להפך, אשר אמרו לרועים, לא תראו, הכוונה היא, לרואי האמת, כן? אשר תראו, אמרו לרואים, לא תראו, ולחוזים, לא תחזו לנו נכוחות, דברו לנו חלקות, חזו מעטלות, תגידו דברים שרוצים לשמוע, שזה באמת, שמחזקים אותנו, אל תהיו אופוזיציה. והם אומרים לנו, סורו מיני הדרך, חתו מיני אורח, השביטו מפנינו את קדוש ישראל. תפסיקו, בלבל את השכל. אל תבואו בשם השם. זהו. מה יהיה? מה יהיה? כלומר, איך? אומר ישעיהו, לכן, כה אמר קדוש ישראל, יען מעוסכם בדבר הזה, כלומר, בדבר השם, ותבטחו בעושק ונלוז, ותשענו עליו, לכן יהיה לכם האבון הזה, כפרץ נופל נבעה בחומה נשגבה,
אשר פתאום לפתע יבוא שברה. כלומר, אתם בונים, ומערכות, וקשרי חוץ, והנה קראתם ברית עם מצרים וזה, ופוק, הכל יתמוטט. לפתע יבוא שברה, כלומר, החומה שאתם בונים תתמוטט לחלוטין, ושברה כשבר נבל יוצרים כתות לא יחמול, ולא יימצא במחיתתו חרס לחטות אש מיקוד ולחשוף מים מגבע. כלומר, ההתנפצות תהיה כל כך ענקית, שברסיסים של החומה לא יהיה אפילו כלי רסיס מספיק גדול שאפשר לשאוב קצת מים מגבע. כן, מגבע מים. ההתפוצצות, ההתנפצות תהיה טוטלית. בעתיד הקרוב. זה מה שהולך להיות. ועכשיו הפסוק אולי בעיניי הכי חשוב. כי כה אמר אדוני אלוהים, קדוש ישראל, בשובה ונחה תיוושעון, בהשקט ובבטחה תהיה גבורתכם, ולא אביתם. למה הפסוק הזה הכי חשוב בעיניי? הוא מראה את רצון השם. בדיוק. הרי אנחנו כבר יודעים שבימי אחז הקדוש ברוך הוא התנגד לקנייה לאשור. אנחנו עכשיו קוראים שבימי חזקיהו הנבואה נשלחת על ידי הקדוש ברוך הוא להגיד אל תחתו ברית נגד אשור. מה כן? עכשיו אם אתם זוכרים, גם בימי אחז וגם פה, הפתרון הנבואי הוא אותו נבואי. הוא אותו פתרון. בדיוק, יפה מאוד. בימי אחז קראנו, סליחה, שרצון השם הוא מי השילוח ההולכים לאט. בימי חזקיהו אנחנו קוראים, בשובה ונחה תיוושעון. הצד השווה? הצד השווה הוא, אל תיכנסו למלחמת המעצמות. ומי יגן עליכם? אז אם אתם זוכרים, אנחנו אמרנו שכנראה יש פה שני דברים. אחד, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אגן עליכם. שתיים, זה גם ריאל פוליטיק. מצד אחד, הקדוש ברוך הוא אומר, כיוון שאתם לא תיכנעו לאשור ולא תילחמו באשור, אתם תהיו מחוץ לתמונה, אני אגן עליכם. ואתם תתרכזו בדברים אחרים. אם אתם זוכרים, מי שלומד מההתחלה, מעתה ועד השם ועד העולם, קנאת השם צבאות תעשה זאת. זה אני אקח, כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, אני אקח את נושא החוץ והביטחון. אתם תעשו צדק ומשפט. אבל הטענה שלנו, גם בסיור שהיה בחנוכה, מי שזוכר, היא שזה גם הצעה ריאל פוליטיק. למור, איזה שטח בארץ ישראל מעניין את המעצמות? מישור החוף. זה מה שמעניין אותו. למה? כי זה הנתיב. הנתיב הוא מצרים, אשדוד, מישור החוף בקצה המערבי, המזרחי, כדי שלא יצטרך לחצות את הירקון ואת נחל אלכסנדר ואת כל הדברים האלה. ואדי ערה, עמק ישראל, מסופוטמיה. ניקח כמה ימים, אבל זה מה שמעניין אותו. אני תמיד מזכיר את מכירת יוסף. האחים רואים בדותן, בעמק ישראל, והם רואים אורחת ישמעאלים באה מגלעד, ובידיהם נחרות וצריב עלות, הולכים להוריד מצרימה. זה הנתיב. וממלכת יהודה לא מעניינת את המעצמות. שבו בשקט, אל תיכנעו, ואל תנצחו, ואל תפו, ואל תשע וכדומה. אתם תוגנו על ידי הקדוש ברוך הוא, אבל יש בזה גם ריאל פוליטיק. זאת המדיניות הנבואית שישעיהו נשלח להגיד אותה לעם. אלא מה? נראה מלך שמקבל הוראה כזאת מהנביא ועושה אותה. והתגובה שלכם הייתה הפוכה. ואת אומרו, לא, תסוג קצת זין. כי על סוס ננוס, כן? כלומר, אנחנו רוצים לנהל את העניינים, על כן תנוסון. ועל קל נרכב, על כן, ניקלו ועודפכם, זה יהיו התוצאות. אלף אחד, מפני גערת אחד, מפני גערת חמישה תנוסו. עד אם נותרתם כתורן על ראש ההר, וכנס על הגבעה. כלומר, הבשורות של ישעיהו הן בשורות מאוד קשות, שעומדות לעמוד בפני ממלכת יהודה. עד הפסוק הזה. זה החצי הראשון של הנבואה. אז בואו נאסוף כל מה שלמדנו כבר, גם בפעם הקודמת, גם זה. מול האימפריה האשורית,
כל המזרח התיכון בסערה, ממלכת, כנראה שהנבואות האלה הם מימי חזקיהו. הנביא יש לו בשורה, תדעו לכם מה הולך להיות. הולך להיות קשה מאוד, חבלי לידה, חילקה ילודה, דיברנו על הדימוי הזה, אבל תהיה ישועה מהירה בלילה, ואתם בינתיים, התפקיד שלכם הוא בשובה ונחת יבשעון. בהשקט ובבטחה תהיה גבורתכם. אבל מה שקורה בפועל הוא קריאת תמונה לגמרי אחרת. הכרעה פוליטית של ממלכת יהודה להישען על מצרים ולרכז ברית כנגד השור. הכרעה דתית, אנחנו עושים את רצון השם. ועוד הכרעות שונות. ושתי קריאות שונות של המציאות, ממילא שתי מדיניויות שונות, ממילא שני תהליכים שונים, ושליחות ישעיהו שקורית לדבר הנכון, וכנראה אף אחד לא שומע. זאת התמונה. אני רוצה לחזור עוד פעם על דברים שאמרתי. תראו, הנבואות האלה הם, שאני שואל מה המשמעות שלהם לימינו. אז אני רוצה להזהיר מצד אחד, אני רוצה להזהיר שתי אזהרות. אחת אני רוצה להזהיר, אזהרה של אחד לאחד. כלומר, מישהו יכול לבוא ולומר, הנבואות המלמדות שאסור לעשות הסכם שלום עם מצרים. הנה, שהוא אמר, אסור לרדת למצרים. אני חושב שזה תהיה טיפשות. או הנבואה הזאת אומרת, כן לסמוך על רוסיה, לא לסמוך על רוסיה, כן לסמוך על ארצות הברית, לא על ארצות הברית, וכדומה. כל הדברים האלה לדעתי הם טיפשות אחת גדולה, כי אינך יכול להעתיק מציאות אחת למציאות אחרת. אוקיי? אבל מה כן הנבואות האלה צריכות לחולל בנו? הנבואות האלה צריכות לחולל בנו תודעה מתמדת, שיכול להיות שאנחנו לא קוראים נכון את המציאות. להפך, כמעט הייתי אומר אפילו, סביר להניח שאנחנו לא קוראים נכון את המציאות. ומפה סוג מסוים של ענווה, של חשש, של ספקנות, של תפילה, של זהירות משענות על עוצמות זרות, וכן הלאה וכן הלאה, כן? כלומר, כל הדברים האלה. ואנחנו רואים את זה לנגד עינינו, לא צריך ללכת רחוק את האישוש לזה. כלומר, הנבואה הזאת צריכה לחולל הבנה מאוד עמוקה, שיכול להיות שכל הערכות הפוליטיות שלנו, ביחסי ארצות הברית, ברית המועצות ועל מי אנחנו נשענים, יכול להיות, אני מדגיש, יכול להיות שהערכות שלנו לגבי איך להתנהל פה במרחב, יכול להיות שהערכות הדתיות שלנו, האם יכול להיות שאנחנו הם בפיו ובשפתיו כיבדוני וליבם רחוק מאיתי? האם יכול להיות? התשובה היא יכול להיות. אז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו את השאלה הזאת, וכן הלאה וכן הלאה, כן? ולא שיש לנו, לצערי אני אומר, אין לנו תשובות כי אין לנו נבואה. אבל משעה שאדם לומד את הפרקים האלה, והפרקים האלה הם לא רק חומר לימודי, אלא הם תורה, הם נבואה, והם מחוללים בו דבר מה, אז אני חושב שהוא נעשה הרבה יותר ענב, זהיר, אפשר, וגם מאמץ יותר מדיניות של בשובה ונחת יבשעון, בהשקט ובבטחה תהיה גבורתכם, מהשילוח הולכים לאט, אל תיכנסו לתוך הסיפור הגדול, בטח שלא כרגע, בטח שלא בהקשר הזה. רק בואו נפתח את הפעם הבאה, עד פה הנבואה של ישעיהו היא נבואה מאוד חזיתית, לעומתית וכדומה. אבל יש דבר אחד, עכשיו זה מתחיל להתאים לספר מלכים ודברי הימים, הנבואה הזאת היא לא נבואת חורבן. היא לא נבואת גלות. שימו לב למהפך הגדול בנבואה, ולכן, פסוק י"ח, יחכה אדוני לחננכם, ולכן ירום לרחמכם, כי אלוהי משפט אדוני אשרי כל חוכי לו. זאת אומרת, ישעיהו מבשר להם, תדעו לכם, למרות כל הדברים הקשים שאמרתי, למרות הטעויות הקולוסליות, למרות הכיוון המנוגד, למרות כל הדברים האלה, הקדוש ברוך הוא מחכה להתפכחות שלכם. וכשאתם תתפכחו, האופק ייפתח. ואתם תתפכחו, והוא ייפתח, ותבוא ישועה. כלומר, אני רוצה עוד פעם להגיד, את זה, פסוק י"ח, הופך את הנבואה, הופך את מגמתה. ומכאן ועד סוף פרק ל"א,
זאת נבואה ישועה מתוך התסבוכת הגדולה הזאת. זה עצום, כן? כלומר, הפרקים האלה בישעיהו ממש עצומים. נבואת ישועה מתוך התסבוכת, נראה למה, נראה איך גואלים עם שנמצא בשבי קונספציה, אבל בסופו של דבר יוצא מזה. אוקיי.